אז אני אחרי מקלחת של הסרטים התקלחתי כאילו הרבה זמן וזה ממש מרגש כאילו שהתקלחתי, כי באמת הייתי צריכה את זה ברמות. אני ואמא שלי הולכות לארוחת אצל חברה טובה שלה והילדה שלה גם כמובן. אני לא אתאפר כי היום שבת והם שומעות שבת, אז אני אכבד אותם, כי שמעתי שאסור להתאפר בשבת. אין לי מושג, אבל אני אכבד ולא אתאפר, רק אשים טינט, כאילו. טוב אמא. טוב, אז אמא שלי ירדה איתם, היא עכשיו יורדת איתם לגינת כלבים, ואז אנחנו נצא. היא איתנו מהשכונה, הם כאילו ברחוב שלנו, ממש נגיש, הם כאילו כמה רחובות, וזה כיף כאילו נלך ברגל, איזה כיף. סורי על הרעשים, פשוט אתם יודעים, יש לי כלבים. כן. מה שקורה כאילו במדינה, קודם כל בלבד, יהיה זכרם ברוך. ודבר שני, זה טוב שמשחררים את החטופים שלנו. חיכינו לזה כבר הרבה שנים. ליבי תתאפסי על עצמך, טפו זה לא שנים, הרבה חודשים. תודה להם שכמה שחררו. תודה לאל, לא להם, עליהם. לא, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לעניין הזה. אני רגע שמה דאודורנט, לא דורדורנט. דבר שני, כאילו משהו שרציתי עוד להגיד. שהאמן שכל החטופים יחזרו הביתה בשלום, חיים ושלמים, מקווה רק טוב בשבילהם. אוקיי, אז יהיה בעצם לדבר הזה 4 חלקים, כאילו על סטטוס 4 חלקים, וליוטיוב אני אעשה סרטון כאילו רגיל. אחרי ששמתי, אני שמה עכשיו בושם וגרביים. בוא נשים בושם מהר. אני אבחר אונליין, לא יודעת איך קוראים לזה, קולטן, משהו, לא יודעת. מושלם. שמה נעליים. שמתי נעליים וזהו, שבת שלום לכולם. ערב טוב.